שתי הקבוצות הציגו רכש חדש, דמיון ג'יימס אצל טפירו, בצד השני טים קמפטון ג'וניור, שהחליף את קניסביץ' ששוחרר. בפתיחת המשחק, הקבוצות המשיכו להפגין יכולת רעה, רצף החטאות ועיבודי כדור, הוביל לסקור נמוך, אחרי 10 דקות, 15-11 לאילת. ברבע השני, הרצליה נכנסה לעניינים, צמד הזרים טיים וארצ'י, הוביל את גורקה ליתרון 4 בהפסקה. הרבע הבא היה רשום על שמו של שון דוסון, הגארד שסיים את המחצית הראשונה עם שתי נקודות בלבד, התפוצץ ביציאה מחדרי ההלבשה, כשהוא קולע 18 מתוך 20 הנקודות של קבוצתו מפתיחת המחצית השנייה, בדרך לסיום עונתי של 25 נקודות הערב. האילתים שכבר פיקרו בפער דו ספרתי, חזרו למשחק במהלך הרבע המכריע והתקרבו עד לכדי נקודה, זה היה חצי דקה לסיום, בשלשה של ג'ורדן לויד. 9 דקות לבא זה הרכש החדש, ג'יימס, איבד כדור בשלומיאליות, וטיימס נשלח אל הקו. הגארד האמריקאי החטיא פעמיים, ולמקומים הייתה הזדמנות לנצחון דרמטי, אבל חוסר ריכוז, השאיר את הניצחון בצד האורח. 70-69 לגורקה, שתואמת טעם הניצחון לראשונה מאז מחזור הפתיחה. המאמן המפסיד טפירו נאלץ להתמודד בסיום עם קריאות מצד אוהדי אילת, שדרשו את פיטוריו.